כמה גבוה אתם רוצים להרים את האוטו שלכם. תכף תראו. זה רכב ששוקל כמה טונות טובים, עם כל התוספות שלו וכל העניינים. העלייה לרמפה היא בקלות כמו שראיתם. יש לה תוספת של שני בקבוקונים, שני ג'קים שמרימים אותה עוד יותר גבוה. תראו את הגובה המפחיד הזה. אתם יכולים להיכנס, לעשות טיפולים, להחליף מה שבא לכם. ממש פיגוז. יש גם את הדגם הזה כמובן, רמפות ללא בקבוק, ללא ג'ק. בבקשה. עלייה ממש קלה. ואלה הרמפות מהפלסטיק, גם כן פצצה של מוצר. בקיצור חברים, רק תבחרו.